האמת שכבר הייתי בדרך, אבל כשכבר עליתי מהבניין אמרתי אני לא הזכרתי לטובה את מי שיש לו זכות ראשונים ואחרונים על המקום הזה, וזה הרב יצחק ורעייתו שמוסר את הנפש על המקום הזה, וזה זכות נפלאה לראות אותו מתפתח וצומח עוד ועוד. אני רוצה להזכיר בשתי מילים נקודה מפרשת השבוע שלנו שקשורה למקום הזה. כתוב בפרשה לא תסור מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל, ברשות ראש המועצה בכבוד. הרמב"ם לומד מזה שכל מצווה מדברי סופרים מקבלת תוקף של דאורייתא, והרמב"ן חולק עליו ואומר אם כל מצווה דרבנן היא גם דאורייתא, אז למה ספק דרבנן לכולה וספק דאורייתא לחומרה? הרי כל ספק דרבנן הוא גם ספק תורה. ומקשה על הרמב"ם סדרה של קושיות, והמשך חוכמה שהערב זה היורצייט שלו אומר מחילה מכבוד תורתו של הרמב"ן, עפר אני לרגליו אבל הרמב"ם צודק. והוא מסביר שלחכמי ישראל יש כוח אדיר לתקן תקנות, וכשחז"ל מתקנים תקנה היא מקבלת תוקף של דאורייתא, יש לה כוח עצום, אבל יכול לבוא בית דין אחר ולבטל אותה. זה לא אותו תוקף של איסור דאורייתא. איסור דאורייתא הוא קבוע, הוא נצחי. איסור דרבנן בזמנו הוא חמור מאוד, אבל הוא לא נצחי, הוא איסור לשעתו, ולכן יש לו תוקף אחר. אם אדם מסופק באיסור דאורייתא, אדם מסופק אם חזיר הוא חזיר, אסור לו לאכול אותו. אבל אם אדם מסופק באיסור דרבנן, על זה חכמים לא דיברו. ואם הם לא דיברו על זה, על הספק הזה, אין בזה שום איסור. למדנו מפה את התוקף של חכמי ישראל. סוגיה רחבה ויש מה להעריך ולספר, אבל אני רוצה לדבר על המקום הזה הנפלא הזה שמגדל תלמידי חכמים. המקום הזה נותן כוח ועוצמה והתגדלות לאנשים שהם כבר תלמידי חכמים, ונותן להם דרך להוציא אל הפועל את התורה הגדולה שלהם. התורה הגדולה של המכון שהוציא המון ספרים בכל תחומי התורה, וכן יוסיף כהנה וכהנה, תורה נפלאה והרבה ספרים שזוכים ללמוד ולהשתמש בהם. דבר נפלא מאוד. אני רוצה לברך אותך הרב יצחק ואת כל השותפים, כל התלמידי חכמים הלומדים, כל התורמים, כל הציבור הקדוש שבא להתפלל כאן, ששותף למקום הזה שהוא מקום תורה ותפילה, שהמקום הזה יגדל ויתרחב והעוצמה של התורה שבו תגדל ותוסיף כוח גדול מאוד לעם ישראל. אז ברכות לך עוד ינובון בשיבה, הרב והרבנית, דבר נפלא שזה יצא היום הזה, עוד ינובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו, ובעזרת השם הפירות האמיתיים שיש לאדם זה לראות שהמפעלים שהוא תורח בהם מניבים פירות טובים, וברוך השם כך אנחנו רואים, ושנזכה עוד ועוד ועוד תוספת של פירות טובים בכל התחומים. מהכוח הזה נזכה לעני לדודי ודודי לי. הגעגועים שלנו לקדוש ברוך הוא שיולידו ניצחון גדול, ישועה גדולה, בניין גדול על הבית הגדול והקדוש שאנחנו מצפים לו בקרוב, בקרוב ממש. זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. אנחנו מודים לכל החברים והאורחים שבאו להשתתף עמנו בחנוכת בית המדרש. מזמור לתודה. הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה. הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו והדור ודור אמונתו.
אני מתכבד להזמין את ראש המועצה ישראל ברמסון לשאת דברים. ערב טוב. ברשות מורנו הרב יצחק, מרנן ורבנן, שליחי הציבור שנמצאים פה, גבאי בתי הכנסת, ציבור קדוש ואחרונים חביבים, התורמים העיקריים שבלעדיהם לא היינו פה. הפרשה שלנו, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אומר האור החיים הקדוש, שאשתי צאצאית שלו, אומר ככה, למה נסמך הפסוק הזה, שופטים ושוטרים תיתן לך? לפרשה הקודמת, כמה פסוקים לפני כן כתוב, 3 פעמים בשנה יראה לך, צריך להיראות לבית המקדש. למה סומכים את זה לפה? אומר, למרות ש3 פעמים בשנה עולים להר הבית, עולים לבית המקדש, ושם יש סנהדרין גדולה, בלשכת הגזית, אסור לנו להסתפק בכך ולחכות 3 פעמים, צריך בכל מקום ומקום לעשות שופטים ושוטרים, כדי לא לעכב שום דבר, כדי לא לעשות עינוי דין, כדי שיהיה תשובה לעם ישראל. ונשמעיה קבעו את התאריך להיום, כי באמת המקום הזה הוא סוג של בית דין, של שופטים שיש לנו פה. אני מכיר את הרב יצחק, אני אספר לכם סוד, את מורנו הרב יצחק, היקר והאהוב, אני מכיר אותו למעלה מ-30 שנה אפשר לומר, אני זוכר אותו לפני 30 שנה יותר נכון, כשהייתי במשרד השיכון, בחור צעיר ועובד שמה, ראיתי את הרב יצחק, עוד לא הכרתי אותו אז, אבל ראיתי איך הוא כבר אז באותם שנים תורח בשביל המכון. מכון הרבנים שמגדל פה שופטים, כל אחד בקהילה שלו, איך הוא טרח. ואני אגיד לכם, חוץ מגדולתו בתורה, שהוא מצטנע, אבל גם מה שהיופי הגדול, זה שהוא לא נשאר באולימפוס. כולנו יודעים על מעשיו הגדולים בחסד, מעשיו הגדולים בחסד ובתרומה לקהילה, וכל הפעילות שהוא עושה, וזה גם מזכיר את המשנה במסכת אבות, כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, קל וחומר כשחוכמתו גדולה ועצומה, אז כתוב למה הוא דומה? לאילן שענפיו מועטים ושורשיו מרובים, שאפילו תבוא כל רוח שבעולם היא לא תצליח להפיל אותו. לכן לי אין ספק שהמקום הזה ימשיך לעמוד איתן, ובאמת הוא הולך ומתגדל. כל הזמן אנחנו רואים את זה, כל מי שנמצא פה הולך ומתגדל ורואה את הדברים. אני רוצה להזכיר לטובה את ראש המועצה הקודם, צביקה צובר, שמגיע לו זכות ראשונים, שהוא נתן את השטח הזה למכון והאמין ברב יצחק ובכל פעולתו, ואני לא יודע אם הוא נמצא פה, אני לא רואה למרחוק, נמצא פה. אז צבי, יישר כוח גדול, אנחנו לא שוכחים את מעשיך, באמת תודה רבה. ואני רוצה לומר מילה אחרונה לתורמים, אתם בדיוק הגעתם ביום טוב, מחר בעזרת השם אנחנו מאכלסים שכונה חדשה בקריית ארבע, צריך להבין, זה לא שכונה של 20 מטר מפה, זה שכונה במרחק של 5 קילומטר. בסדר? 5 קילומטר לכיוון דרום, ובעזרת השם קריית ארבע אנחנו גם נגיע בסייעתא דשמיא בחודשים הקרובים גם 5 קילומטר צפונה. כל האזור הזה זה מבחינתנו קריית ארבע. 10 קילומטר, זה עיר של 10 קילומטר לפחות. זה אתם באתם ונתתם פה נטיות בעיר האבות, בעיר הבירה של בירת יהודה, זה זכות עצומה. הרב מיכאל, נכון? כן, באמת תודה רבה לך ולבני משפחתך, באמת כל הכבוד לכם. סוף מעשה במחשבה תחילה, ואתם רואים למרחוק, וזו הזדמנות שלנו של הקהילה להודות לכם, ובעזרת השם אני מאחל לכולנו הצלחה גדולה. יש פה הרבה מה לעשות, וכולם נקבצו ובאו לנו פה לעיר, ובעזרת השם נזכה לגאולה שלמה. ומי שאמרה לי פה מקודם, ששואלת אם אתה ראש מועצה, איך יכול להיות שעדיין יש פה ערבים? אז אמרתי לה, נכון, לא סיימנו את המלאכה, צריך להשאיר משהו להמשך, אבל אתה צודק, אתם צודקים ב100%. בעזרת השם, גאולתם של ישראל מובטחת היא, ואנחנו כולנו עם הפנים לעתיד. תודה רבה וערב טוב. אני מתכבד להזמין את מנחם גורמן, ידיד המכון, נציג משפחת בזליאנסקי, שותפי ותומכי המכון לאורך השנים.
ערב טוב גבירותיי ורבותיי. ראשית אני רוצה לספר לכם סיפור קצר על הרב רודריג, שאני לא יודע שכולכם יודעים אותו, איך אנחנו הגענו אליו ואיך אנחנו מכירים אותו בכלל. וזה סיפור עם הרבה מוסר השכל, סיפור מרתק. ביתי שתחיה הייתה פה עם בעלה בטיול לפני למעלה מ-25 שנה בערך. הימים ימי אינתיפאדה ופיגועים בדרכים. הגיע הערב, הם רוצים לחזור לירושלים, אי אפשר. הכביש סגור, יש פעילות ביטחונית, הם יושבת להם שני תינוקות קטנות, על ספסל באיזשהו מקום פה בעיר, כן, בעיר הגדולה, וחושבים מה לעשות. עובר הרב רודריג כמכוניתו, רואה אנשים יושבים שם עם תינוקות, ניגש אליהם, שואל מה מעשיהם, אומרים לו מה קרה, אומר בואו אליי הביתה. צריך להחליף חיתולים, צריך תינוקות, גם קר בחוץ. בואו אליי הביתה, לוקח אותם אליו הביתה, עוזר להם, מחזיק אותם, מאכל משקה, מה שהיה, עד שנפתח הכביש ויכלו לחזור לירושלים. וזה הרב רודריג, מאז אנחנו מכירים אותו. מה נאמר? שלח לחמך על פני המים. לא כתוב שלח לחמך, שלח. תעשה את זה בלי לחשוב, בלי שתראה את זה אף פעם, כי לשלח זה להיפטר, כלומר, אל תחשוב על זה יותר. זה לא שלח, זה שלח אותי. ואל תחשוב על זה יותר, ויום אחד תמצאנו. אגב, תמצאנו, זה גם לא ברור, כי מציאה זה בהיסח הדעת. אתה לא יכול לחשוב על זה שיחזור אליך. זה יחזור אליך כי הקדוש ברוך הוא הבטיח שזה יחזור. אז אתה תמצא. והוא מצא. וברוך השם, עוזרים למכון, ואני מאחל להם, לה ולמיכאל, ביתי ומיכאל, שימשיכו לעזור גם למכון הזה וגם לעוד הרבה מקומות בארץ ישראל. עכשיו, דבר נוסף, כתוב בפרשה שלנו, עדיין נראה זה גם כן לא קשורה, עוד לא הגענו לשופטים, אז כתוב שם, לשכנו על בית המקדש, על המקום אשר יבחר השם, לשכנו תדרשו ובאת שמה. ושואלים הרבה מפרשים, וההיגיון גם שואל, אם התורה לא אמרה לנו באף מקום, איפה זה המקום הזה? איפה אתה יכול לדרוש? אין לך שום בסיס לחפש בכלל, איך אתה יודע איפה לדרוש? ויותר מזה גם, באת שמה, לאן תבוא? התורה לא רמזה שום דבר, כלומר אולי כן רמזה, סליחה, אנחנו לא יודעים, אבל לא ידוע איפה זה, עד שהגיע שמואל ודוד ובחוכמתם, ושמואל בנביאותו, החליטו איפה המקום ושם המקום. מה זה אומר? אומר על זה, הרמב"ן אומר, לשכנות ידרשו, תמיד תרצה לבוא לשם, ללכת לשם, כל חייך תחשוב על המקום הזה. אז זה נכון אחרי שאתה יודע איפה המקום. אז זה טוב לבית המקדש. אבל מה היה לפני כן? אומר החתם סופר, אומר דבר מעניין, מה זה לשכנות תדרשו? מה זה תדרשו? לדרוש זה לחפש בכוח, דרשות וחקירות, ויציר החטאת דרוש דרש משה, לדרוש זה לחקור ולחפש. אומר החתם סופר, אם אתה באמת היית תדרוש ותחפש ותתאמץ נורא, מבטיח לך, ובאת שמה, השם ייתן לך להגיע לשם. כלפי מה אני אומר את זה? הרב רודריג התחיל פה ב10 אצבעותיו, הוא לא נעים לא לשמוע, אבל זה אמת, התחיל מכלום, ממש מכלום, והייתה לו שיטה שאני לא יודע אם הוא פיתח אותה במודע או בתת מודע, כל פעם הוא ממש חסר לו רק 200,000 שקל. זה לא הרבה כסף, יש אנשים לגמור את הקטע, זה לגמור את הקטע, פה, אז אתה יודע, זה נוח, אתה יכול להתעסק עם זה. הוא אומר, אני חסר לי 10 מיליון שקל, אני אומר, טוב, תחפש מיליונרים, מה? אז יש לו שיטה, תרשום על זה פטנט, יכול להיות שזה יעבוד. בכל אופן, אז זה השיטה וזה עובד יפה, וברוך השם שהוא הצליח, והמקום הצליח, והכוח שלו היה זה שהוא דרש, הוא לא ויתר, הוא חיפש וחיפש ונצמד לזה ולא ויתר. וזה שהוא לא ויתר, ואני יכול, באותו דבר אני יכול להגיד על חתני, שהגיע ממוסקבה, גדל תחת השלטון הקומוניסטי, לא ידע הרבה על היהדות, אבל פתאום נדלק לו ניצוץ, והחליט לחזור, ובכוח חזר וחזר וחזר, ועשה את מעשים גדולים. עכשיו, לרב רודריג אני מאחל, שהמקום הזה הוא מקום מעניין, אבל הוא רק התחלה. למה אני אומר לך שזה התחלה רק? חברון זה עיר של התחלות,
שם אברהם אבינו קבע את האדמה הראשונה בארץ ישראל, נכון? מקום התחלה. כי מלכות בית דוד התחילה פה, 6 שנים היה פה. כל ההתחלות הטובות נעשות פה. אז אני מאחל לך שיום אחד תגיד, צר לי המקום וישבה. ראיתי שיש עוד כמה אדמות בסביבה, אפשר לבנות הלאה. ראש המועצה כבר הבטיח שהוא 5 קילומטר, לא צריך 5 קילומטר, תן לו 0.5 קילומטר מפה, זה גם טוב. אז אני מאחל לך שתצליח בכל דרכיך, והקדוש ברוך הוא ימלא את המקום הזה תורה ויראה ואהבת שמיים וגאולה שלמה במען קרוב. כל טוב. אני מתכבד להזמין את רפאל בלומברג, יושב ראש עמותת המכון לרבני יישובים. ערב טוב. אני רפי בלומברג, אני ראש העמותה המכון לרבני יישובים. וזה אומר שאני מוכן לחתום על כל הניירת של המכון לרבני יישובים. ואני מוכן לעשות את זה כי אני מעריך את המקום וכי אני מרגיש אסיר תודה לרב יצחק רודריג. מה שאני אומר עכשיו, אני מייצג הרבה אנשים. כשהגעתי מרחוק לארץ והגעתי לקריית ארבע, רב יצחק קירב אותי והכניס אותי לבית מדרש שלו ועודד אותי ללמוד תורה, ואז הוא 40 שנה מלמד לי תורה, ורבים וטובים אחרים הוא גם מלמד, ואני לא אשכח את זה, ואני שמח מאוד שהשם שלי רשום על כל הניירת של המכון. אני גם רוצה להגיד תודה גדולה למשפחת בזליאנסקי, ותודה רבה על דבר גדול שאתם עושים. כולם מזכירים שהיום זה יורצייט של הרב קוק, אבל זה עוד משהו. לפני 128 שנים היה הקונגרס הציוני הראשון בבאזל, וביום השלישי, היום האחרון של הקונגרס, תחת תיאודור הרצל, זה מתי שהיהודים שם החליטו לבנות מדינת ישראל. ואני לא יודע אם היהודים ההם, שחלק גדול מהם היו מתבוללים, אני לא יודע כמה הם הבינו שהם בונים את יסוד כיסא השם בעולם. אבל אם היית שואל את תיאודור הרצל אם הוא יודע את זה, אני לא יודע אם הוא היה מבין את זה, אבל זה בוודאי נכון. וחז"ל במסכת סנהדרין אמרו ששלושה דברים באים בהיסח הדעת: משיח ומציאה, משהו שאיבדת ואתה מוצא, והקרב. ואני חושב שאנחנו מסתכלים על המדינה שלנו ואיך שהוא מתקדם, זה כל כך מלא במושג הזה של ההיסח הדעת הזה, ואני חושב שגם בבניית המכון יש המון היסח הדעת, שזה הולך והופך ליותר ויותר גדול ממה שזה נראה בהתחלה. אפילו הקומה הזאת, כשרב יצחק קיבל רשות מהמועצה של צבי קצובר לבנות אותו, לא ידעו שיהיה הקומה השלישית הזאת, לא ידעו כמה עמוק היסודות, כמה עמוק יצטרכו לחפור, אבל בגלל שהשם סידר שהאדמה לא יציב עד למקום למטה, זה גרם להחלטה אצילה של רב יצחק שאפשר לו לתת שימוש של הבית מדרש הראשון שהוא בנה בדם נפשו, לתת את זה, להציל את השכונה של המדורגים, שיהיה להם מקום להתפלל.
והרב יצחק שומר את הקלפים שלו מאוד קרוב לחזה שלו, הוא לא אומר מה התוכניות שהוא מתכוון לבנות פה במקום היפה הזה, אבל אני בטוח שביום שאנחנו נשמע מה התוכניות שלו ומי הרבנים שמעורבים בזה, אני בטוח שזה יהיה יום מאוד שמח מאוד בשבילנו, ואני מצפה ומסתכל קדימה ליום ההוא בקרוב. תודה. אני מתכבד להזמין את הרב יצחק רודריג, יושב ראש המכון. ראשית, אני מתרגש. באיזשהו מקום אנחנו באמת סוגרים מעגל של הרבה שנים של עבודה, עשרות שנים, ולכבוד הכינוס הזה שהוא טוב לצדיקים וטוב לעולם, כל מי שהגיע לכאן ועשה השתדלות, זה לא פשוט להיכנס, לעשות כזה אירוע. מצד אחד למדתי מזה שאני לא אתאכזב, כיוון שהרבה אנשים פתאום לא מגיעים, כן מגיעים, זה לא סיפור פשוט, לא ידעתי שזה ככה עובד, אבל הסבירו לי שכל אירוע תוריד 20%, ממש ככה זה היה. מצד שני באו הרבה אנשים באמת לכבד, חלילה לא אותנו, זה לא עניין פרטי כלל וכלל, עניין לגמרי ציבורי לשם שמיים טהור. אז אנחנו דבר ראשון מודים לריבונו של עולם. כשאני יוצא לחוץ לארץ, אני מקווה שאני לא אצטרך לצאת עוד פעם לחוץ לארץ, אז תמיד כשאני מגיע לחוץ לארץ אני מבקש ואני אומר לאברהם אבינו שאנחנו מתפללים באוהל שלו כבר כמעט 50 שנה, כל שבת וכל חג, שאני עבד אברהם, אז אנחנו מבקשים תעזור לנו להמשיך לפתח את עיר האבות. וככה העובדה, פעם ראשונה שהגעתי לחוץ לארץ, ככה עם ידידי ראי הרב יעקב הרזוני, שהוא היה מוכן להתלוות אליי, לא הכרנו, הגענו לחוץ לארץ, ראינו שם חושך של חוץ לארץ, נראה לי זה היה בטבת, הייתי ככה מושפע מתמונות של השואה, ראיתי כמו את השואה שם, זה לא הסתדר לי עם התפיסות העולם שלי ועם איפה שאני גדלתי, נולדתי באשקלון, זה לא עובד ככה. בכל אופן, והקהילה שמה עזרה לנו מאוד מאוד, קהילת אנטוורפן. לא יאומן, משפחות שלמות, משפחת אקשטיין, משפחת קאץ, נועם קאץ שנמצא כאן, משפחת לוטנר, ידידנו שנפטר, שהוא היה צריך להגיע לכאן, מרסל גוטליב, זכר צדיק לברכה, נפטר לפני שבועיים. ועוד כהנה וכהנה משפחות חשובות מאוד שעזרו לנו, אם זה בבלגיה, אם זה בשוויץ, משפחת מילר ומשפחת, הרבה משפחות טובות, גם בציריך וגם בז'נבה, משפחות נפלאות. הם האמינו בדרך וראו את תורת חברון ותורת ארץ ישראל שמתפשטת בכל העולם. בכל מקום שאנחנו מגיעים, התורה שלנו מדברת. ממש, הרבנים מחכים לתורה של ארץ ישראל שלנו, שהיא צומחת וגדלה ועושה כאן פירות על פירות על פירות. והרבנים שלנו באמת נפלאים מאוד. כמו שאמרתי היום, וגם עוד משהו, גם קהילת צרפת, שמאוד מאוד עזרת, פריז, גם יהודים שהיו צריכים להגיע, בסוף לא הגיעו, כל מיני נושאים שיש לה בדרך, וגם בלונדון, באיזו מידה מסוימת, גם שהייתי שם, גם שם עזרו. כמו שאמרתי, אני אברך
ברכת שהחיינו, קניתי חולצה חדשה, אני אברך על בית המדרש, כדי להיות צדד החליבה, כש100% הכל בסדר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אני אתחיל לפתוח בכבודה של רעייתי, אסתר, שהיא באמת, היא נושאת בעול. אנחנו ממש עכשיו כמעט 5 עשורים ביחד. כמעט 5 עשורים ביחד, והיום כמו שאמרתי זה 7 עשורים ללידתה של אשתי, אז זה מזל טוב. היום היא בת 70. היא לא כל כך נראית, אבל ברוך השם יש לנו בלי עין הרע חתנים וכלות ונכדים, ואיך אומרים אחינו האשכנזים, לא מספיק. לא מספיק. אנחנו צריכים עוד נכדים על העשרות הרבות שיש לנו, בלי עין הרע. אז היא גם בתפקיד של אישה שלי, שהיא מלווה אותי בכל מקום, נוסעים ביחד, והיא מתרוצצת איתי ביחד, היא באה איתי לפגישות ביחד, והיא ערך מוסף מאוד מאוד לטובת העיר, לטובת בית המדרש הזה. היא מוסיפה מאוד, היא קושרת קשרים עם התורמים ועם התורמות, אתם יודעים את זה, ויש לה חן גדול מאוד וחכמה גדולה לבית וליישוב הקדוש הזה. אז דבר ראשון, יישר כוח לאשתי היקרה. אני רוצה להודות מאוד מאוד למשפחת פזליאנסקי, מיכאל ועידית, שבאמת מלווים אותי ממש בסבר פנים יפות כשאני מגיע אליהם הביתה, ובלי עין הרע מזילים מכספם ומעונם לכל הקומות, לא רק לקומה הזאת. כל פעם שבניתי, משפחת פזליאנסקי היו בתוך התמונה הזאת. אז אני רוצה לומר תודה גדולה גדולה מאוד למיכאל, לרעייתו עידית, יישר כוח גדול, להורים מנחם ודינה גורמן שאנחנו מכירים אותה. כמו שאמר רבי מנחם ידידי היקר, איזה פגישה, כמו שאומרים, פגישה קטנה עם משפחת עידית, ועשינו הכנסת אורחים קטנה, ומזה יצאו פירות על פירות על פירות של דברים, זה פשוט לא יאומן, איך קודש הבריך הוא מגלגל. האמת שלפעמים אני מקבל חולשה, כשאני הולך ומרימים את המהלך הזה, זה לא פשוט. וכל פעם צריך דחיפות, אז הקדוש ברוך הוא דוחף אותי כל הזמן. הוא לא נותן לי, הוא לא מאפשר לי ללכת חלילה אחרת. וכמו שאמרנו, היום זה יורצייט של הרב קוק, שבלעדיו, מי שהיום לא לומד תורת הרב, קשה מאוד להתמודד עם כל האירועים שיש לנו כאן בארץ ישראל. יצא לי להסתכל טיפה, אני מקווה שאני לא יותר מדי מעריך, קצת משהו טיפה, ככה לומר משהו מדברי הרב, והרב כותב באיגרת אחד, שכך, הכוח השני הוא הבא מחדש, ואשר התגבר לרגלי המאורעות האחרונות שבארץ ישראל, ושהוכרו מחדש, ואשר, ביותר מעת אשר הכילותי אני הצעיר לפעול בארץ ישראל, כפי, ככה כתוב אומר הרב באיגרת, כפי כוח קוטני אשר חנני השם, הוא הכוח האומר שחובתנו הקדושה היא לתן עוז ותעצומות לרוח השם אשר על עמו, ולרומם בכבוד את דגל התורה והמצווה על ידי רכישתם של כל הכוחות התרבותיים הנהוגים בעולם, המאמצים את בעליהם והנותנים אותם לחן ולכבוד בעיני רואיהם, ובייחוד המכשירים אותם למלחמת החיים ברוח איתן, אשר על כן עם השמירה העיקרית והראשית להעמיד בראש את קוממיות התורה והאמונה, המצווה והיראה הטהורה, ניקח את כל נתח טוב מכל אשר נמצאנו ונאתר בו את רוחנו ואת מוסדותינו. במדרגה השנייה אחרי תורתנו הקדושה נלמד את בנינו וחניכינו את הלימודים השימושיים הנחוצים לאדם בחיים, נרגילם ברוח אמיץ ובתכסיס נאה, נשגר בפיהם את השפה הקדושה. ראיתי פעם בשלה הקדוש, אם אני לא טועה, הוא כותב במיוחד בשבת, לא לדבר שפה אחרת חוץ מלשון הקודש. ככה הוא אומר.
שהיא נותנת כוח ועוז לישראל בארץ ישראל, נוסף על צד הקודש והמצווה שיש בה, לדבר בלשון הקודש, אומר הרב. נשגר בפיהם את השפה הקדושה, נייסד בתי מלאכה בעד הנערים המוכשרים לזה, וגם בבתים האלה נשפיע את רוח החי והפועל, המכיר את הדור המוכשר, לחבב עליו באהבה את כל קודש אשר אהב. זה מה שהרב כותב. עכשיו עוד משהו קטן, ואולי אני אחזור קצת אחורה, אבל אני חייב להודות, כמו שרבי ישראל אמר, ראש המועצה שלנו, לצביקה צובר, שנתן בי אמון. הוא לא כל כך בהתחלה חשב שזה ילך, ככה זה דברים ידועים, אבל כמו שאומרים, רבות מחשבות בלב איש ועצת השם היא תקום. אז צבי באמת נתן לי כוח ומקום, ולא בערך לפני 25 שנים עשינו כאן טקס הנחת אבן פינה, הוא חתום על האיגרת, על העניין הזה. אז אני רוצה להגיד לך צבי, יישר כוח גדול על מה שהשקעת, נתת בנו אמון. אנחנו מודים לך ולרבנית ולגברת יהודית שהיא ממשיכה בפעולות גדולות. היא בהתחלה חשבה, זה בערך מה שקורה כאן, ריבונות. מי היה מאמין ריבונות? 20 שנה, סליחה, היא מקשקשת ריבונות. היום זה כבר הפך להיות למציאות. אותה ריבונות שיהודית והחברה שלה, שדיברו כמו דון קישוט כזה, כמו שאני, אמרו גם אותו דבר, אבל רבות מחשבות בלב איש ועצת השם היא תקום. אז את מכוונת לעצת השם, תזכרי. אני רוצה לומר עוד משהו קטן. שנייה אחת, משהו קטן. כשהכרתי את אשתי, אז היא למדה במכללה בירושלים, והחליטה לא זוכר את כל הפרטים, אבל החליטה לקנות לי את משך חוכמה. והיום זה יום פטירתו של המשך חוכמה, כידוע ד' באלול, רבי שמחה, שהוא היה תורת ארץ ישראל בפיו. גם במשך חוכמה, מי שלומד את המשך חוכמה מבין כמה עומק יש לתורה של הרב. כמו רב קוק, ממש. אז הוא כותב ככה היא כתבה לי בספר שהיא נתנה לי. לך, דע כי התורה היא משלמת את הישראלי, ומכשרתו ברמ"ח איבריו, ושסה גידיו, נרן, ומעלתו אל התכלית השלמות האפשרי, ובלעדה לא יוכל אדם לבוא לידי כישרון הגמור מיום נתון השם מותה לישראל ממני. זה היה מה שהיא כתבה לי. אני אגיד עוד שנייה אחת. כתוב וישב אברהם אל נעריו. אז וישב אברהם אל נעריו, ויצחק היכן הוא, שואל המדרש, שלחו אצל שם ללמוד ממנו תורה. משל לאישה שנתעשרה מפלך, אמרה הואיל ומן הפלך הזה נתעשרתי, עוד אינו זז מתחת ידי לעולם. כך אמר אברהם, כל שבא לידי אינו אלא בשביל שעסקתי בתורה ובמצוות. לפיכך איני רוצה שתזוז מזרעי לעולם. עכשיו אומר המשך חוכמה, דע, אשתי מצטטת אותו, כי התורה היא משלמת את הישראלי ומכשרתו ברמ"ח איבריו ושסה גידיו נרן ומעלתו אל תכלית השלמות האפשרי, בלעדה לא יוכל אדם לבוא לידי כישרון הגמור מיום נתון השם מותה לישראל. ומלבד שהיא משלמת את החיסרון ומונע פחיתות אשר באדם מצד חומריותה וכוחות טבעו המשוקעים וטמועים באבלי הזמן ועוגביו, עוד היא בעצמותה טוב ויקר עושר האמיתי, ובה יתקרב האדם לאלוהינו, ובה יחזה פניו, היא השגת האלוקות, כי התורה היא מעונו של השם יתברך, ובה הוא שרוי. וכמו שראינו במקדש, שבלוחות העדות על הארון, שם שרתה שכינה, ומשם יצאה אורה לעולם, והוא כינוי על שפע החוכמה בהשגת השלמות. אז זה אני אומר את זה לכבודה של אשתי שמלווה אותנו במשך, כמו שאמרתי, כמעט 5 עשורים. עוד משהו קטן, ובזה נסיים. מובא
מובא בירושלמי כך: חינוך בית בארץ ישראל, הגמרא אומרת שזה מצווה, וכן אמרו, ככה הוא מביא בירושלמי, מי האיש אשר בנה בית חדש ולא חנכו, ילך וישוב לביתו. יכול הבונה בית בחוץ לארץ, גם הוא חוזר, תלמוד לומר ולא חנכו, את שמצווה לחנכו בארץ ישראל, שמצווה לגור בה, יצא זה שאין מצווה לחנכו ולא לדור בה. ככה הגמרא בירושלמי אומרת. עכשיו, מה זה נקרא חינוך הבית? יש אפשרות, הכוונה, יש כמה פירושים. או שזה התחלה, כלומר התחלת המגורים, זה נקרא איש אשר לא חנך, לא התחיל את המגורים בדירה הזאת, כמו שאנחנו עכשיו זוכים לגור כאן וללמוד כאן במקום הזה. יונתן בן עוזיאל כותב שהכוונה לא חנכו, שהוא לא שם קבע מזוזה לביתו, אז אנחנו קבענו מזוזה לביתנו, זה נקרא חנכנו את הבית. ויש עוד פירוש, הכוונה שעוסקים בשמחה, בסעודת שמחה, באכילה ראשונה בבית, אז אנחנו נאכל עכשיו כאן סעודה ראשונה במקום הזה, ואנחנו נחנוך על ידי שלושת השיטות האלה, כמו שאמרתי, מה זה נקרא חנכו. או שזה הכוונה שמתחילים את המגורים כאן, או הכוונה שקובעים מזוזה, זה נקרא חינוך הבית, או הכוונה שעושים סעודה ראשונה בשמחה במקום הקדוש הזה. התורה תמימה כותב משהו, בזה אנחנו נסיים. שנייה אחת. אז מגן אברהם כותב שהסעודה כשעושים חינוך הבית היא מצווה, סעודת מצווה. הוא כותב ככה בסימן תקסח: דסעודה שעושים בחנוכת הבית בארץ ישראל אבל סעודת מצווה ולא בחוץ לארץ. ואחרונים הביאו כמקור לזה את הירושלמי שאמרנו, ולדעתי אין כל ראיה מכאן. למה? כך הוא מנסה לומר, כיוון שהפרשה זו ועניין זה העירה בארץ ישראל, העניין של חוזרים מאורכי המלחמה, ובוודאי שאסור לצאת מארץ ישראל לחוץ לארץ, אז לכאורה זה לא כל כך ראיה שבחוץ לארץ לא. מה שאין כן כשאנו בגלות אולי כן. מכל מקום הוא מסיים, הסעודה, הסברה נוטה לדינו של המגן אברהם, שהסעודה של חינוך הבית זה מצווה, היא סעודת מצווה ולא צריך להשלים אותה על ידי לימוד תורה. עצם הסעודה שאוכלים זה כבר מקיימים את המצווה. למה? דעה על כל פנים אין מצווה בהתיישבות בחוץ לארץ. כך הוא כותב, אין מצווה בהתיישבות בחוץ לארץ. אז לא שייך יישוב יהודי בחוץ לארץ. כל מה שיש שם זה עניין זמני, זה עניין שהם כולם עולים לארץ ישראל, אז לא מתיישבים בחוץ לארץ. ההתיישבות המקום היחיד שייך שהם מתיישבים זה רק בארץ ישראל. אז אני רוצה עוד פעם לחזור ולהודות לכל הציבור הקדוש שבא ומכבד את המקום הקדוש הזה מרחוק ומקרוב, מארץ, מחוץ לארץ. ראש המועצה שלנו שתומך ועוזר ומסייע לנו בכל מקום, רב מיכאל שהביא ונתן וממשיך בעזרת השם לחזק את המקום הקדוש הזה, רבי מנחם ונשותיהם ולכל הציבור, חתניי, בניי, בנותייך וקצת, וגם הנכד עוז יצחק שהוא נמצא כרגע איך זה נקרא המקום? איך? חוות אורות? ממש ליד זה חווה גדולה חדשה ליד תרקומיה. אז היום כל הדרך שלנו מליאת גלים והתיישבויות חדשות, שימו לב, כל הציר מלא מלא. תודה לך הציבור הקדוש, יישר כוח. אני מתכבד להזמין את הרב דני סטיסקין, רב היישוב מעון לשעבר ונציג רבני ודייני המכון, לשאת דברים. שלום וברכה, יישר כוח לכולם, כן, בוא, יישר כוח למשפחה המופלאה שהביאה את הברכה. אני רוצה להסביר את הברכה הזאת, ברשותכם, אני אעשה בתמצית. המשכן היה 30 אמה על 10 אמות על 10 אמות, נכון? אלו המידות של המשכן. המקדש היה
60 אמה פי 2, על 20 אמה פי 2, ואיזה גובה? 30 אמה. היה אמור להיות 20, הכל כפול 2. 30 כפול 2, 60, 10 כפול 2, 20, והגובה כפול 3. למה? למה הגובה של המקדש הוא יצא מהמסגרת הזאת? בשיעור ארוך היה אפשר להעריך, אומר בתמציתיות, יש ההבדל הנפח הוא משמעותי פה. למה? 2 כפול 2 כפול 3 יוצא 12. הייתה לפי הרד"ק ורש"י תקרה כפולה בקודש הקודשים, הוא חייב להיות 20 על 20 על 20. שורה תחתונה, הנפח הוא פי 11. טוב, אנחנו מוצאים בדברי ימים שבמקדש יש 11 מנורות, 10 מנורות ששלמה בנה ועוד אחד של משה. שולחנות, כנ"ל. שולחן של משה ועוד 10 שולחנות וגם כיורים. מה משמעות הדבר הזה? כשאנחנו מגיעים למקדש, אנחנו מגיעים למציאות לא של פי 2, לא של פי 4, סדר גודל חדש, פי 10. בימי גאולתנו אלו, התורה גדלה לא קצת יותר, לא עוד קצת, לא פי 2, אלא סדרי גודל חדשים. אני חושב שאפשר בהחלט להגיד את זה גם על הבית מדרש הזה. אני חושב שאני מהראשונים, נכון? הרב יצחק, זכיתי ללכת איתכם מישיבת ניר, כשהתחלנו בשורה האחרונה בישיבת ניר וישבנו שם הרבנים, הרב משה גם איתנו, סליחה, נכון, התחלנו שם דרך ארוכה מאוד עד לפאר הגדול של, טוב, לא יודע להגיד פי 10, אבל באמת בשכלול של איכות חדשה. קודם כל, יישר כוח לרב יצחק, לרבנית, על ההשקעה האינסופית ברבנים ובחומר, בתורה ובחומר. באמת, כל הזמן לדאוג לפתח את שניהם בלי קץ ובלי גבול. וכמובן, לתורמים היקרים, שזכו להביא אותנו למקום המופלא הזה, למציאות היפה הזאת. הרב יצחק כל הזמן אומר לי, הרב דני, תראה מה יהיה פה, מה יהיה פה, אתה לא מאמין מה יהיה פה, מה יהיה פה. והוא צודק כל הזמן. הוא צודק כל הזמן, מה יהיה פה. אז עוד ברכה אחת קטנה, הרב יצחק, שלא תפסיק כאן. מה יהיה פה? עוד ועוד ועוד. שנזכה להמשיך ולהגדיל תורה פה. תורה עמוקה, תורה מופלאה, חדשנות שהיא מתמודדת באמת עם כל הצרכים של מדינה, של פי 10 ממה שהיה לנו בעבר, ונזכה להמשיך ולראות את הברכה הגדולה, את התורה הגדולה, את הישועה הגדולה במקום הזה. אז שוב, יישר כוח לכל בעלי השמחה. בעלי השמחה, יישר כוח גדול מאוד. גם ברוך תהיה. יישר כוח. לא הייתי לפספס דבר כזה, אבל דני. כעת תפילת ערבית, מיד לאחריה 10 עלות מרחבת בית המדרש על ידי ידידנו משה לוי וסעודת מצווה. במהלך הסעודה הרב רועי כהן מרבני המכון יעשה סיום. לא הזכרתי את ידידי משה בן יחזקאל, משה לוי, שהוא תרם את כל רחבת בית מדרש. הרחבה הזאת, קיבלתי אותה צ'ופר מצבי. צבי אמר לי, זה לא חלק מהבניין, לא יכול לבנות כאן. אז הוא אמר לי, מה מקסימום? תשים גדר. תשים גדר. זה היה לא בחוק, זה היה, אבל צבי היה פיקח, הוא לא שם לב כל כך על החוק, וזה בסדר לפעמים. תעשה גדר. עשיתי גדר, וברוך השם, הגדר הזה יניב ברכה גדולה לעולם התורה. צבי, יישר כוח גדול. ומשה לוי, יישר כוח.